הקונים חוזרים לשוק. האם זה הזמן להתחיל לקנות טסלה? חברים וחברות, אמיר מפיבונאצ'י טריידרס כאן, הסיכום היומי של שוק ההון. לייק, סאבסקרייב, ובואו נצלול לגרפים. אז בואו נראה באמת מה הספאי ושאר החבר'ה הביאו לנו ביום המסחר האחרון של ה-23 לאפריל. הספאי סגר בעליות של 1.2. שימו לב, האזור הצהוב, כמו שאנחנו תמיד אומרים, זה האזור החשוב ביותר, הקריטי ביותר, כהתנגדויות, כתמיכות. האזור הצהוב כרגע הוא ב-505-506. רק להסתכל אחורה, אנחנו רואים שהאזור הזה היה תמיכה חשובה מאוד, ועכשיו הוא התנגדות. אנחנו קיבלנו buy signal מחדש, גם ביומי בספאי. הטרנד ליין הכחול הזה מחזיק את השפלים העולים החל מתחילת ינואר. עכשיו בוא נראה, כשאנחנו בעיצומה של נקודת הרתיחה של עונת הדוחות הנוכחית, כשיש לנו גם את אמזון ומייקרוסופט ומטה וגוגל מדווחות השבוע, ואפל שבוע הבא, בוא נראה האם הספאי והקונים יכולים לדחוף את הספאי לכיוון ה-509-513. QQQ עם 1.5% למעלה, אבל שימו לב איפה היה הגבוה היומי? בגבול התחתון של האזור הצהוב, ב-426.70, הגבול התחתון של האזור הצהוב מהתנגדות לתמיכה, ועכשיו שוב פעם התנגדות, אנחנו נמצאים בבריש ביומי, בריש בשבועי ב-QQQ, זה אומר שאנחנו צריכים לחכות סבלנות, בלי פומו, אל תיתנו לרגשות שלכם להשתלט עליכם, שימו את ה-FTI בלחיצת כפתור אחת, שימו את ה-FTI על הגרף שלכם, והוא יעזור לכם להשתלט על הרגשות, ולקבל החלטות נכונות וטובות יותר. אפשר להתחיל להיכנס לונג על הקיו ביום, אם נראה עוד יום או יומיים של סגירה בתוך האזור הצהוב מעל 427, זה הזמן אולי להתחיל להיכנס לאט לאט ללונג ב-QQQ. הדאו ג'ון, שימו לב, קיבל בוליש סיגנל ביומי, למה? כי הוא הצליח לסגור בתוך האזור הצהוב. אנחנו כרגע נמצאים בבוליש בדאו ג'ונס, בוא נראה המשך עליות, כל עוד ה-384 עכשיו יחזיק, אנחנו ניכנס לאט לאט עמוק לתוך האזור הצהוב, לאזור 388 ואז 390, לא לשכוח ללחוץ על הלייק, על הסאבסקרייב, תעבירו את הפעמון להכל, אנחנו עולים ללייב כל יום ב-3:30 אחרי צהריים שעון ישראל, ו-8:30, 8:29, 3:29, 8:29 שעון ניו יורק, תצטרפו אליי, כל מה שרציתם לשאול, שאלות, תשובות, בקשות, גרפים, מה שאתם רוצים, אני עונה בלייב, אז לא לשכוח ללחוץ על הלייק, על הסאבסקרייב. נמשיך עם ה-IWM, ה-IWM, שימו לב איפה היה גבוה היומי? באזור הצהוב. אנחנו כרגע, האזור הצהוב, שימו לב, כל האזור הזה של 200, אזור התנגדות חזק מאוד במהלך ינואר, הפך לתמיכה, שבר מתחת לפני כ-10 ימים, ועכשיו האזור הצהוב, הגבול התחתון של האזור הצהוב, משמש כהתנגדות. אני הייתי מחכה לעוד יום יומיים סגירה בתוך האזור הצהוב, ואז מתחיל לקחת לונג על IWM. יש לנו פה broadening formation, המשך עליות, מעל 203, סיכוי לא רע בכלל שאנחנו גם נגיע לאזור 217 לגבול העליון של הברודינג פורמיישן הזאת, אבל נכון לכרגע, לאט לאט, כשיש לנו עדיין 6 מתוך ה-7 של המגניפיסנט 7, אני הייתי מחכה לאט לאט, ביטקוין! בעת הקלטת סרטון זה, אנחנו עוד עדיין בתוך אינסייד קנדל, נר פנימי, אתמול הנר של יום שלישי גם היה נר פנימי, אנחנו כרגע זזים בתנועה צידית, בתוך האזור הצהוב, שימו לב איך הוא כתמיכה, כהתנגדות, עכשיו האזור של 66-200, שזה ה-50% retracement, הפיבונאצ'י 50%, מחזיק את תמיכה, המשך עליות מעל 67-800, אנחנו נראה את 70,000 ו-72,700, שבירה חזרה מתחת ל-64,500, אנחנו נבדוק שוב את הקו המגמה הכחול הזה, איתריום, נכון, הקלטת סרטון זה עולה באחוז, לאט לאט נכנס לתוך האזור הצהוב, אנחנו עדיין בבריש ביומי, בריש בשבועי, המשך עליות מעל 3,300, סיכוי מאוד גבוה שאנחנו נגיע שוב פעם לאזור הזה של הקו הכחול,
באזור 3,400, 3,420, אבל בסך הכל קווי מגמה עוזרים לנו לראות שאנחנו עדיין בחודשי, כן, אנחנו כבר מגמה חודשית, כי המגמה הזאת התחילה ב-12 למרץ, ואנחנו כבר ב-24 למרץ, מגמה חודשית יורדת, שפלים יורדים, שיאים יורדים, אני הייתי מחכה, מרה, אתמול לקחנו מרה לונג, כשאני אומר אנחנו, זה הפיבונאצ'י טריידרס דיסקורד, אתם מאוד מאוד, והרבה יותר ממוזמנים, להיכנס ולהצטרף אלינו לקהילה המדהימה הזאת, של סוחרים. אנחנו עוזרים אחד לשני, כמו אתם רואים, אנחנו עוזרים אחד לשני, איפה להיכנס בצורה הטובה ביותר, איפה לשים את הסטופ-לוס כדי שלא נפסיד יותר ממה שאנחנו יכולים, איך מנהלים פוזיציה תוך כדי שאנחנו בתוך פוזיציה. בסך הכל, אתם מוזמנים, יש לנו ערוץ לדיי טרייד, ערוץ לסווינג, צ'אט כללי, וכמובן יש לנו גם טריידינג פלור באנגלית, לינק להצטרפות בתגובה הראשונה למטה. אז כמו שאמרתי, לקחנו מרה לונג בפריצה וכניסה לתוך האזור הצהוב, בפריצה של קו המגמה היורד הזה. עכשיו אני מחכה להמשך עליות, מעל 21 אנחנו נוסיף לפוזיציית לונג הזאת, כן, אנחנו מוסיפים לפוזיציות שעובדות ולומדים לסגור מהר מאוד פוזיציות שלא עובדות. במקום לקחת כסף מפוזיציות שעושות לנו כסף, אנחנו מוסיפים לפוזיציות האלה עוד ועוד כסף. ראיות נמצאת במגמת עלייה במהלך 4 המסחר האחרונים, בוליש בכל מסגרות הזמן, פריצה, סגירה מעל אזור הצהוב, עכשיו המשך עליות מעל הגבוה של אתמול, אנחנו נראה את 13.20 ואת 16.5, כמובן כל מה שאתם רואים, שומעים, זה על דעתי בלבד, זה לא ייעוץ פיננסי, דעה שמבוססת כמובן על 7 שנות ניסיון פלוס, וה-FTI, הכל ביחד, אבל עדיין, זה דעתי בלבד, do your own due diligence, תעשו בדק בית בעצמכם, CLSK בעוד יום של 8.5%, פורצת, סוגרת מעל האזור הצהוב, CLSK נראית ממש טוב, המשך עליות אנחנו נראית 22.40 ו-24.70, Magnificent 7, MAGS, זו תעודת הסל, עדיין נמצאת בבריש, בדיילי ובוויקלי, נכון היא נתנה לנו אתמול 2% למעלה, אבל אנחנו עדיין נמצאים מתחת לסל סיגנל, מתחת לקו האדום, מתחת לאזור הצהוב, אני הייתי מחכה לפחות לעוד יומיים של סגירה בתוך האזור הצהוב, מעל 37.90, ואז מתחיל לאט לאט, טיפין טיפין, לבנות פוזיציית לונג, גם את זה אנחנו לומדים בקבוצת מאסטר מיינד, איך בונים לאט לאט ובזהירות פוזיציות לונג, פוזיציות שורט, לסווינג, לדיי טרייד, זה לא משנה, אנחנו לומדים הכל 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 בקבוצת המאסטר מיינד, אז תבדקו את התגובה הראשונה, תלחצו על הלינק, ותצטרפו אלינו, אנחנו מתחילים ביום שישי, עוד יומיים, בדיוק 14:00 בזום לייב איתי, כמובן שאתם מוזמנים גם, זה לא מונולוג ארוך אחד יהיה, זה יהיה אני מסביר, אתם שואלים בשביל להבין יותר טוב, אני עונה, ממשיכים הלאה, וככה אנחנו בונים אסטרטגיה מנצחת לעשות כסף בשוק ההון, בשביל זה אנחנו פה, לא בשביל שום דבר אחר, לעשות כסף. SOXX עם 2% למעלה, עדיין נמצאת בבריש ביומי, בריש בשבועי. הייתי מחכה לעוד יום או יומיים אפילו מעל 208, ואז מתחיל לראות האם אפשר להתחיל לבנות פוזיציית לונג ב-SOXX. לייק, סאבסקרייב, ופה נדבר על טסלה. טסלה, אחרי שיחת המשקיעים, עולה ב-14%. 14% לוקח אותנו עד לאן? שימו לב, קו כחול, הגבול העליון של האזור הצהוב. הכל מתחיל ונגמר בפיבונאצ'י. הכל זה פיבונאצ'י, הכל זה ניתוח טכני, חדשות או לא חדשות. יש לנו פה. סגרנו את הגאפ ב-146 לפני, ביום שישי לדעתי, לא, בחמישי, שישי האחרון. סגרנו את הגאפ ב-146, קיבלנו דוג'י, דוג'י והיפוך מגמה. עכשיו השאלה הגדולה היא האם השברים של טסלה יש להם מספיק רוח גבית בשביל לנצל את ה-14% האלה, בשביל לפרוץ אחת ולתמיד את הקו מגמה היורד הזה, הקו מגמה הזה שהיא
התחיל בסוף 2023, 4.5 חודשים של קו מגמה יורד, האם סוף סוף זה הזמן וזה הטריגר שהשברים של טסלה חיכו, ועכשיו נתחיל לראות את הקונים חוזרים, שורטים נסגרים, ואולי נראה את 184 ואת הגאפ הזה ב-186 נסגרים. סבלנות, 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 כי כמו שאנחנו תמיד אומרים, נר אחד, וזה לא משנה בכלל מה גודל הנר, במקרה הזה הוא יהיה בטח 14, 16, אפילו 20% אם טסלה תסגור את יום המסחר הבא, 20% למעלה, זה עדיין רק נר אחד שלא משנה מגמה גדולה יותר, מגמה ארוכה יותר, במקרה הזה אנחנו מדברים על מגמה של 4.5 חודשים. סבלנות. אפל לא מצליחה לחזור לעצמה, לא מצליחה לפרוץ מעל קו המגמה הצהוב הזה, עדיין מתחת לאזור הצהוב, אנחנו נמצאים מתחת ל-168 הזה, האזור תמיכה שהיה אזור תמיכה חשוב מאוד, אפל בריש בכל מסגרות הזמן. AMD עם 2.44% למעלה, אבל שימו לב, תנועת המחיר עדיין בריש בכל מסגרות הזמן, תעלה יורדת. זה אומר שכרגע אין לונג על AMD. אם אנחנו רוצים להיכנס ללונג, אנחנו צריכים לפרוץ מעל התעלה היורדת ולהיכנס לפחות יומיים חזרה לתוך האזור הצהוב. אז אנחנו נראה את הארבע שעות ואת היומי אולי הופכים להיות בוליש. סבלנות, בלי פומו. וכשיש לכם את ה-FTI על הגרף, או אם אתם חברים בפיבונאצ'י טריידרס דיסקורד, אתם יודעים ממש. קודם כל אתם יכולים לשאול כל הזמן, וכמו שאתם רואים, המענה הוא מאוד מאוד מהיר. ותזכור את האחרונה, יום שישי הקרוב, עוד יומיים, 14:00, קבוצת המאסטר מיינד החדשה, קבוצת מאסטר מיינד ילו, יוצאת לדרך. מה זה קבוצת מאסטר מיינד? זה מפגשים קבוצתיים איתי בזום, כל יום שישי במהלך 4 ימי שישי רצופים. כל המפגשים כמובן גם יוקלטו, ככה שכל חברי הקבוצה יקבלו בסוף כל מפגש, יקבלו לינק להקלטה, ככה שזה גם זמין לכל החיים, מתי שרוצים אפשר לעבור על ההקלטות האלה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. וכמובן, ברגע ההרשמה, אתם מקבלים גישה לכל החיים, לכל ערוצי הדיסקורד, לינק בתיאור, בתגובה הראשונה לסרטון הזה. תצטרפו, תתחילו להשקיע בעצמכם. ברגע שתצטרפו, סמכו עליי, אני אעשה הכל, ואני אעביר לכם את כל הידע שאני יודע, כדי שאתם תוכלו לעשות את זה, ותצאו לחופש כלכלי בעזרת מסחר בשוק ההון. לכל השאלות, ואם אתם עדיין מתלבטים, אתם מוזמנים להיכנס שוב פעם לפיבונאצ'י טריידרס דיסקורד, ללכת לערוץ הזה, טסטימוניאלס, ופשוט לקרוא. אני לא יכול להעיד על עצמי, אני לא יכול להעיד על פיבונאצ'י טריידרס, אבל החברים מעידים על מה שקורה פה. אז כן, תצטרפו, ואתם תמיד תוכלו לשאול שאלות כאוות נפשכם על כל מה שאתם רוצים לשאול, על כל מניה, על day trade, swing trade, קריפטו, הכל, הכל, הכל. אתם תקבלו תשובות מהר מאוד. עוד לפני שסיימתם לשאול את השאלה, רוב הסיכויים שכבר תקבלו תשובה. SMCI עם 6.24% למעלה, אבל סבלנות. קודם כל, SMCI מדווחת ב-30 לחודש. ב', אנחנו בדיילי ובוויקלי נמצאים בבריש, מתחת לאזור הצהוב, מתחת לסל סיגנל, אולי עוד יום סגירה מעל 770, אפשר להתחיל לחשוב מחדש על לונג, על SMCI, אבל נכון לכרגע, יש לנו קווי מגמה שמראים לנו את המגמה. המגמה נכון לכרגע היא מגמת ירידה. נטפליקס עם 4.2% למעלה, אבל שימו לב, עוד הוכחה למה FTI עוזר לנו להבין עד 85% דיוק לאן מחיר הולך מכאן. האזור הצהוב, התנגדות, תמיכה, התנגדות. המשך עליות, אפשר להתחיל לקחת לונג לדעתי בסגירה מעל 579, 580, ואז לאט לאט לבנות את הלונג פוזישן. קודם כל עד הסגירה של הגאפ הזה ב-606, סגירה שבועית מעל 602, מעל 603, מעל הגבול העליון
של האזור הצהוב, אפשר להוסיף לפוזיציית לונג הזאת, מטה עם 3% למטה, אבל מטה שמדווחת היום, אחרי הצלצול, חברים וחברות, מטה מדווחת, ומטה יש לה משקל מאוד מאוד גדול בספיי ובקיוקיוקיו, ואיך שהשוק יגיב לדוחות של מטה, רוב הסיכויים שלשם השוק יום אחרי זה ילך, מטה יש לה השפעה גדולה מאוד על השוק, מטה כרגע מחזיקה מעל 473-474, אזור תמיכה חשוב מאוד, אנחנו עדיין מתחת לאזור הצהוב, בגלל זה יש לנו בריש ביומי, בואו נראה לאן מטה הולכת אחרי הדוחות, תרשמו לי בתגובות למטה, לאן אתם חושבים מטה, איך השוק יגיב בעצם למטה אחרי הדוחות, האם אנחנו הולכים לכיוון הגאפ ב-400, או שאנחנו הולכים לכיוון 470 ללמעלה, אמזון שמדווחת ביום שלישי הבא, שימו לב, קו מגמה, למה אני תמיד אומר קווי מגמה, אלה המפת דרכים האמיתית שיש לנו לתנועת מחיר, שימו לב, קו מגמה מהתנגדות לתמיכה להתנגדות, אבל יש דבר כזה התנגדות טובה, מה זה אומר? הקו הזה פה משמש לנו כהתנגדות לסיעים עולים, זה אומר שזו התנגדות טובה. עכשיו אם אנחנו יוצאים רגע מהתבניות האלה של תמיכות והתנגדויות, ואם אנחנו נעקוב אחרי קווי מגמה, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעקוב אחרי הקו מגמה הזה, ואנחנו יודעים כל עוד אמזון צמודה לקו מגמה הזה, בין אם מלמעלה ובין אם מלמטה, אמזון בדרכה למעלה, כי לשם הקו הזה הולך. אם אנחנו עדיין לא בלונג על אמזון, אני הייתי מחכה לפריצה מעל הקו הכחול הזה, או אפילו בלי לחכות לפריצה מעל הקו הכחול, סגירה מעל האזור הצהוב מעל 180, ואז אמזון תמשיך לאט לאט מתחת או מעל הקו הכחול הזה, לונג, until proven otherwise, PLTR ממשיכה בתוך מגמה יורדת, נכון, PLTR נתנה 3% היום, אבל בריש ביומי, בריש בשבועי, מתחת לאזור הצהוב, בתוך תעלה יורדת, נכון לכרגע, PLTR, אני לא רואה שום לונג עליה, מייקרוסופט עם 1.65% למעלה, מיקסט סיגנלס, זה אומר שצריך לחכות, האזור הצהוב שוב פעם הוכיח את עצמו כאזור התנגדות, עכשיו התמיכה היא ב-403.80, מייקרוסופט ביום חמישי הקרוב אחרי, מחר, אחרי הצלצול, אחרי צלצול הסגירה, מדווחת, מייקרוסטרטג'י עם אחוז למעלה, סגרה עם דוג'י, והאזור הזה של 13.40, היה תמיכה, התנגדות, תמיכה, התנגדות, ודוג'י, זה אומר שאולי יהיה לנו פולבק חזרה לכיוון ה-11.33, נכון לכרגע אני לא רואה לונג על מייקרוסטרטג'י, יש לנו גם את הקווי מגמה האלה שעוזרים לנו, ואם אנחנו לא כל כך טובים בקווי מגמה, בשביל זה יש לנו את ה-FTI, ה-FTI יעזור לנו גם לשים קווי מגמה, שימו לב את הקווי מגמה שה-FTI נותן לנו, איפה הגבוה היומי של מייקרוסטרטג'י היה? על הקו מגמה. נכון לכרגע אנחנו עדיין בתוך מגמה יורדת, אז כן, ה-FTI עוזר לנו לקבל החלטות טובות יותר, מושכלות יותר, בכל דבר שנרצה לסחור. שימו לב לגוגל, גוגל בדרכה לכיוון הקו הצהוב הזה, הקו הצהוב הזה, זה קו מגמה עולה. מי? שימו לב, ממאי 2023, התנגדות לסיעים, עולים, זאת התנגדות טובה, אפשר לקחת את ה-FTI ולסובב אותו למעלה, כדי שייתן לנו המשך התנגדויות לתנועת המחיר של גוגל. גוגל נמצאת בבוליש בכל מסגרות הזמן, גוגל מדווחת מחר אחרי המסחר, יש לנו רביעי חמישי מאוד מאוד מעניינים, גוגל נכון לכרגע, בוליש, until proven otherwise, אחרונה חביבה, לולו למון, גם התחלנו לקחת עליה ביום שני, אם אני לא טועה, לקראת סוף המסחר, התחלנו לקחת עליה לונג, נכנסה לתוך האזור הצהוב, בוליש, חוץ מבשבועי, לא צריך להיות מנתח טכני משכיל או גאון, בשביל להבין
שבשבועי, בשביל זה יש לנו את קווי מגמה של ה-FTI, קווי המגמה, נותנים לנו את המגמה, נכון לכרגע מגמה שבועית, חודשית, כלפי מטה, אבל אפשר להתחיל לקחת לונג לאט לאט, כי אנחנו רוצים להתחיל לקחת, לתפוס מגמה, כמה שיותר בהתחלה, אז ביום שני, בפריצה הזאת של האזור הצהוב, התחלנו לקחת לונג, בפיבונאצ'י טריידרס דיסקורד, בסווינג רום, המשך עליות, ואנחנו נוסיף ללונג פוזישן הזה, ברגע שאנחנו נקבל פריצה מעל 376, אז בסך הכל, הספיי מנסה לקפוץ, מנסה לתת איזשהו באונס, הוא ייתקל באזור הזה, שזה גם קו מגמה, וגם ב-50% retracement, ה-QQQ גם מנסה לתת באונס, הדאו ג'ונס נכנס חזרה לתוך האזור הצהוב, ולתוך המגמה העולה, ה-IWM, שימו לב, בתוך מגמה יורדת של חודש, קצת פחות מחודש, אבל בסך הכל יש פה את הברודנינג פורמיישן הזה, שגם אותו אנחנו לומדים בפרוטרוט בקבוצת מאסטר מיינד, איך מזהים ברודנינג פורמיישן ואיך סוחרים ברודנינג פורמיישן, שזו בעצם תנועת המחיר האמיתית של מחיר. המשך עליות ב-IWM מעל 200. שוב תודה רבה שצפיתם בסרטון, אם נהניתם, לייק, סאבסקרייב, לא לשכוח להעביר את הפעמון להכל, אנחנו עולים ללייב, 3.29 שעון ישראל, 8.29 שעון ניו יורק, עד הסרטון הבא, עד הלייב הבא, שמרו על עצמכם.